שלום לכולם. היום אני אראה לכם איך אפשר לעשות בובת ברווז לאלה פנפן מגרב. קודם כל ניקח גרב לבן אדם מבוגר, מידה 36 עד 42, ואת החלק העליון של הגרב נהפוך לראש של הברווז ונשתמש בחומר למילוי קריות. כדי לעשות את הלחיים אנחנו גם נשתמש בגרב ורוד וגם בחומר הזה למילוי קריות. אגב, אפשר להשתמש בפומפונים מי שרוצה, אבל חצי פומפון להדביק אותו, אבל יכול להיות שהוא מתפורר בקלות. עכשיו זה סתם סיכות וזה נייר סול. אתם צריכות לחתוך בשביל הפה, בשביל השפם העליון, שלא כאילו משולש שנכנס בין הלחיים בדיוק. וזה, הכנתי גם את המשקפיים. עכשיו, זה החלק, הקצה השני של הגרב. חתכתי אותו ונהפוך אותו לגוף. עכשיו, בהתחלה אני תפרתי את התפר מלמעלה והשארתי חור. זה בעצם הכתפיים, והחור הזה הוא בשביל הצוואר של הברווז. עכשיו אני מורידה קצת מהצדדים ומעצבת את גוף הברווז, וזה הרגליים, ותופרת מסביב הכל חוץ מבעצם החור הזה של הצוואר. עכשיו אני הופכת את הגוף וגם ממלא אותו בחומר מילוי. מה שנשאר לעשות זה לחבר בין שני החלקים, ואפשר גם לתפור וגם אפשר להדביק אותם אם למישהו יש דלקם. זהו, תודה, ביי ביי.